רבאק, עצור! פאק! מאמין. אין זונה. זה נהג מטומטם. מה הקשר אל הנהג? תגיד לי, אתה רציני? אתמול שאלתי אותך במסדר, מתי האוטובוס יוצא, ואתה אמרת לי, הוא יוצא ב-6:40. נו. עכשיו 6:20, ושמה נמצא אוטובוס שלך של 6:40. אתה רוצה לי. אתה אמרת 6:40. בסדר, אשמתי שהעצבה ששרמוטות האלה קובעים שעות לא ברורות? אבל אתה אמרת 6:40. עזוב. פשוט עזוב. יום שישי היום, יום קצר. מה עושים? לא יודע. לא יודע, מה נעשה? נלך לתפוס טרמפים. הרמטכ"ל בכבודו ובעצמו מגיע לתרגיל. כן, כן, אל תדאג, אני דואג לך שמה. אני דואג לך, הכל יהיה בסדר. אתה שומע, לוסי, נכנס לי פה משהו, אני חוזר אליך אחר כך, בסדר? נו, בנצי, מתרגש לקראת התרגיל הגדול? באמת, פסח? בדיוק על זה רציתי לדבר איתך. תראה, בפיקוד צפון עשו הערכת מצב לתרגיל, ועלה חשש לזליגת מוקשים משדה השן של צה"ל, צירי 2511. 25 שלנו? כן, כן. אז הם סימנו את כל השטח כשטח חשוד במיקוש כאן וכאן. עכשיו, אם הציר לא יפונה עד יום ראשון, זה אומר התרגיל מבוטל? קוסם. בנצי, אין שום מצב שאני מבטל את התרגיל. תגיד לי, מה קורה עם היה פה תרגיל של הנדסה קרבית עלו, הפלוגה של הנדסה קרבית. למה שלא תיקח כמה חיילים מהם ותצאו לשטח? הפלוגה יצאה הביתה, אי אפשר להקפיץ אותם בכזאת מהירות. מה, לא נשארו לשבת פה אנשים? לא מבין את זה. בדרך אליך עברתי עם הרכב ליד הטרמפיאדה, ראיתי שם 2 חיילים של הנדסה, אבל בוא, זה לא רלוונטי. נו, מצוין, מה אתה רוצה? לך תיקח אותם, למה לא אמרת את זה קודם? לך תצעד אותם וקדימה, שיצאו לשטח לפנות הציר. אבל פסח, זה אסור לפי פקודות מטכ"ל. פקודות מטכ"ל, לא פקודות מטכ"ל. אני לא דוחה כרגע את התרגיל הזה, אתה מבין אותי? אני לא מבין מה הכוש של האמא שלהם, שולחים אותנו לפנות מוקשים לבד. לא תגיד עכשיו גם משהו רציני, סתם, מוקשים של צה"ל. תגיד תודה, אתה עם המגמק. לי לא היה באפסנאות. דבר שני, יכול להיות שיש באמת סיבה ממש חשובה אם שולחים את שתינו לבד. אתה כזה חייל טוב, נכון? אתה חושב שמישהו יסכן את התחת של עצמו בשביל הדבר הזה? למה שהוא יהיה צריך? יש לו את התחת, התמים שלך. קבל, תחילת עבודה. קצת לראות, תן לנוח על כל שעל, תן את הכבוד לצה"ל. איפה אתה מכיר את השיר הזה, אתה? האמת שסבא שלי שרוף על הסרט הזה, אנחנו כל יום עצמאות נפגשים, רואים אותו ביחד. הוא גם אוהב לעשות שטויות כמוהם? לא, איזה אבא גולני, איפה לו זמן לשטויות? וואלה, גם סבא שלי היה בגולני. ואבא שלי. אז מה אתה עושה פה בהנדסה קרבית? אני לא רציתי להתגייס בכלל. האמת. אבל אתה יודע, היה לי פרופיל גבוה, ואבא שלי וסבא שלי ישבו לי על העורק כשאני אתגייס לגולני. אבל אני לא אלך למקום שפוגע באנשים, באזרחים חפים מפשע.
אז אמרתי, אם אני כבר תקוע במקום החורבן הזה, אני אלך למקום שבא הכי פחות בחיכוך. תכף תגיד שאתה גם מצביע מרד, זה בכלל חגיגה. זהו, התלבטתי הפעם בין מרץ למשותפת. התמתנתי, הלכתי על מרץ. פסח! אתה חייב להעיף את החיילים מהשדה. גידרו לא נכון את השטח. כל ציר שטוף מוקשים גם 50 מטרים לפני וואו, הטלטלית. וואו, תירגע, מה קורה? מה קורה? תקשיב, גידרו לא נכון את השטח. כל הציר שטוף מוקשים גם 50 מטר לפני הטלטלית. תעיף אותם משם עכשיו. די, נו, על מי אני עובד? די. אחי, נו, עברנו על יותר מחצי שטח, אין פה כלום. אחי, הם סתם שלחו אותנו לצבוע עצים בלבן, אתה לא רואה את זה? אין פה כלום, נו. תגיד לי מה, אתה רציני? חצי מהשטח עוד לא סרקת אפילו. ומאיפה? מאיפה תביא את השטויות האלה? תמשיך לסרוק, חלאס. יודע מה? בוא, אני אגיד לך משהו. זה לא שאני חושב שאין פה מוקשים, אני בטוח שאין פה מוקשים. בסדר, נשמה? ובוא אני אוכיח לך את זה. יוני. אל תעשה משהו מטומטם. עושה אותך רגוע. שים לב. הופה. בוא. לא קרה לי כלום? יוני, תגיד לי מה, אתה מטומטם? שים את הסנדלים שלך. החתיכת פגרת באמצע שדה מוקשים. אורי, כפרה עליך, תירגע כבר. בסדר. אידיוט. באמת, שאין לי כוח אליך, בסדר. תמשיך לחפור, תמשיך. בסדר גמור. תעדכן אותי אם מצאת משהו מהזבל של הפשיסטים. שלח לי מייל. טמבל, חתיכת שמאלני. זה מה שאתה. לא סתם. אורי, מוקש! אחי, מוקש! איפה? מוקש! מה חשבת, באמת יש פה מוקש? יש שטוף מוח, מה יהיה איתך? מה יש? זוז. מה יש? חשבת יש פה מוקש, יא שטוף מוח, יא חמור. יוני מוקש! אתה יודע טוב מאוד שאם היה בעיה שם, הם היו מדווחים על זה בקשר. לא, אבל פסח, הכל שם מוקשים, הכל שם מסוכן, צריך להעיף אותם משם עכשיו. סמבץ בן ציון, למה אתה כל הזמן מתווכח איתי? אני יכול לדעת? כמה פעמים אני אמרתי לך, למה אתה מתווכח איתי? אתה מבין אותי או לא? כן. כן מה? כן, המבס. אז קדימה, עוף לי מהמשרד. גפרורים של טלטל? מה אנחנו עושים פה? מה זאת אומרת? יוני, אתה עוד שנייה התפוצצת לי בפנים.
אני הייתי בטוח שאתה עומד למות. זה נראה לך הגיוני שהם שולחים רק 2 חיילים, בלי מפקד, בלי תגבורת, לפנות ציר שלם? לא, זה לא נראה לי הגיוני, אבל אנחנו כבר פה, מה נעשה? הם לא ישלחו לכאן אף אחד, אתה יודע את זה. אז בוא נדאג שזה יהיה אחריות שלנו, לפנות את זה, שלא יקרה פה שום דבר לאף אחד. אבל זה לא אחריות שלנו. זה אחריות של צה"ל מלכתחילה לא לשלוח 2 חיילים, לפנות ציר שלם. אורי, אני האחרון שיגן על הצבא, כן? אבל פה זה סתם, אחי, זה היה פלטה שלי. אני לא סרקתי כמו שצריך, אני עכשיו אחזור שוב, אני אעשה מההתחלה. עכשיו אתה החלטת ממה? אני הולך להגיד להם שיוציאו אותו מכאן, אתה מוזמן להצטרף. ואם אתה עושה את זה מההתחלה, קח, תעשה את זה עם זה לפחות. קילטן, האם שומע עבור? קילטן, האם שומע? כאן גפרורים, עבור.